שבת שלום, צהריים טובים. התרגשות קלה, אנחנו התכנסנו לחגוג קצת באיחור, אופנתי, את היציאה של הספר הנפלא הזה, לדבר בשבחם של יגאל מוסינזון ושל מוטי זעירה. איתי המוזיקאי רב הפעלים רמי הראל. שמי אורי מסגב. אנחנו נארח כאן כמה אורחות ואורחים נכבדים. אנחנו גם נרים כוסית עוד מעט, כי אנחנו באווירה חגיגית, אבל חשבתי שלפני הכל, אחרי המוזיקה, ראוי להתחיל בקטע מהספר, ויש לנו כאן קריינית אקסקלוסיבית, דורית רביניאן, הסופרת. תודה רבה. שבת שלום. שני קטעים מתוך ראיונות למעריב, אחד מ-59 והשני מ-85. עתה גמרתי לכתוב חסם בנוספת, ה-16 במספר. זה יכניס לי עד 1,000 לירות, לא יותר. אני גר בדירה שכורה, ללא עזרה. הצרה היא שחושבים אותי להשאיר. כאשר מופיע חסם במציצים במחירה, מכפילים ב250,000, והלך הון עצום ורב. גם 20 לירות אין לי בכיס. אצלנו חי לא הסופר מן היד אל הפה. כשהוא מסיים ספר, כבר לא נותר לו כסף. מרבית הסכום המגיע כבר קיבל כמקדמות מן המול. למרות שהוא עייף וזקוק למנוחה אחרי תקופה של עבודה מאומצת, אין הוא יכול לחשוב על מנוחה. הוא צריך להמשיך ולכתוב מהר משהו חדש. אני אוהב את ההרגשה של ספרים סביבי. בשבילי הקריאה היא ההרפתקה המופלאה והמעניינת ביותר. אני אוהב לחזור ולקרוא דוסטויבסקי, תומאס וולף, עגנון וגם תנ"ך. לפעמים קורא אגאתה קריסטי שמשגעת אותנו עם 100,000 דלתות, חוזר הרבה להומרוס. אוהב מאוד את סנקה, ויש כמובן טולסטוי ופרקי אבות. יש לי סימפתיה מיוחדת לסנט אקזפרי. כעת מתוך מכתב של יגאל למשה אחיו על עזיבת הקיבוץ שנשלח באוקטובר 1960. שתיקה אינה ניתוק, יקירי. היה לי צורך בשתיקה זו, בגלות זו, בהינתקות. לא יכולתי לכתוב. פשוט המילים נתקעו בגרון העת, אם אפשר לומר כך. לגביך לא יכולתי להסתפק באינפורמציה בלבד, פחות או יותר. במידה מסוימת, אתה מייצג את המצפון העובד, את השורשים שנתקעו, את העולם של הקיבוץ בו האמנתי. את 12 שנות חיים שחייתי בנען, את מיטב הנאורים שחלפו, את הצורך למסור דוח אמיתי וכנה, ולכן שתקתי. ביקשתי לצאת מתוך המפולת ואז לכתוב. ואין לכך כל שייכות להצלחה חיצונית. המפולת פירושה אפשרות לקבל קנה מידה פנימי כל עוד חיי, לכל חיי, עד הנה. רק במידה שאתה יודע זאת, הינך הולך לקראת העולם בלי אשליות יתרות. אנו מחפשים חום ואהבה, אולי לא קיבלנו די חום ואהבה בילדותנו, ועברה עלינו שנה קשה ביותר. עד כמה שלא ייראה הדבר מוזר, דווקא תקופה זו העמיקה שורשים. לצד השתיקה, הדממה, השקט הנפשי, האפשרות לחיות עקב בצד אגודל, לכתוב לאט לאט, לא לרוץ. כתבתי מחציתו של רומן בשם יומנו של יהודה איש קריות, ויהיה עליי לעבוד על רומן זה לפחות עוד שנה. שלטעמי מפעל הביוגרפיות שמוטי עושה, הוא ממש הופך כבר לאבן בניין, לאבן דרך חשובה בתרבות שלנו, ואני רוצה להסביר למה בעזרת הדגמה קצרה. זה בגלל הלילה, על תרצה אתר, זה שכר המנחים שלי. זה הספקתי לשים עליו יד ממש לפני כמה חודשים, הנני כאן, חיים חפר. יש לנו פה את יגאל, יש לנו את דוד זהבי, מעבר לכל ערבי... נעמי שמר. ומעבר לכל ערבי הזמר, והחקר של הזמר העברי שאתה עושה, יש פה כבר מפעל, מפעל של ביוגרפיות. אני רוצה להגיד שזה בעיניי דבר חשוב בצורה בלתי רגילה. לי בצעירותי היו רעיונות לעשות ביוגרפיות,
אני חושב שזה לא קרה, ואני חושב שהיכולת לתחקר ולכתוב ביוגרפיה היא יכולת מאוד ייחודית, סיזיפית. זה שאתה מוציא עוד ועוד כאלה, זה ראוי גם לפליאה, גם לקנאה, אבל גם להערכה. אני חושב שכשבונים תודה. זה מאוד חשוב, אני מסביר את זה לאנשים כששואלים אותי למה עשיתי לפני עשור סרט תיעודי על אברהם חלפי, המשורר והשחקן. כי אני חושב שכשבונים פנתיאון תרבותי, חייבים להושיב עליו גם את האנשים האלה. אי אפשר לעשות סרטים רק על ביאליק ואלתרמן וביוגרפיות על עגנון. זה כמובן מאוד חשוב, אבל הרוחב, המניפה, הפלא הזה של התרבות העברית שנוצרה כאן, הוא מחייב תיעוד, ולכן אני חושב שבאמת חייבים לך תודה על כל ספר כזה שיוצא מוטי. תודה רבה. עכשיו בשביל שלא תסמיק, אני רוצה לשאול, איך אתה עושה את זה? איך יכול להיות, באמת זה מעניין אותי עכשיו מתודולוגית, שאתה מוציא, נדמה לי באותה שנה, סיפור חיים של חיים חפר וסיפור חיים של יגאל מוסינזון? התשובה הספציפית לזה היא שהיו התמהמהות עם ההוצאה לאור, זאת אומרת, זה מבחינתי היה בכל זאת טיפה יותר מרווח. נרגעתי. כן, אבל האמת שאין לי תשובה טובה על זה, כי אני חושב שהדבר היחידי שאני יכול לומר זה שיש לי תאווה לסיפורי חיים. זה כאילו, אני צריך, התחושה הנהדרת הזאת שכשאתה כותב משהו, א', ביוגרפיות זה נהדר, כי יש התחלה, אמצע וסוף, אז כאילו אתה, יש משהו שאני לא צריך להפעיל את דמיוני היוצר במובנים האלה, אבל התשוקה הזאת היא לאסוף מכל מיני מקומות, חלקיקים, ואז להתחיל לחרוז את זה ולתת לזה איזה משמעות, זה, לא יודע, זה ממלא אותי חדווה, אני לא יודע איך להגיד את זה, וזה, מהצד זה בטח נראה כמו איזו עבודה קשה, אבל אני למשל נורא נהנה מלסדר את המאמרים שמצאתי בעיתון של פלוני, שאני כותב עליו, לפי סדר התאריכים. זה ממש, אני נרגש מהדבר הזה, זה כאילו מוזר. אבל אחרי זה גם נורא נוח לגשת ולהתחיל לראות את זה בצורה מסודרת. ודאי מה שעוד יש בביוגרפיות, זה שצריך, במיוחד באלה שמעניינים אותי, זה שיש אנשים שעוד הרגישו אותם, שעוד היו במחיצתם. והמפגש, כמו עם חנה ועם רנן, במקרה הנהדר שלנו, זה כאילו, זה לפגוש בן אדם. זאת אומרת, הספר זה גם, זה לפגוש בני אדם, זה להסתקרן על הסיפור שלהם. אני בעצם רחלן, זה בעצם ההגדרה המדויקת שלי. ולכן אני לא שולט על הקצב, זה פשוט, אני נכנס לדמות, אז אני פשוט נשאב לתוכה, וזה לא קשור, אני עובד, זה כאילו לא over and above כל מה שאני עושה. ולשמחתי יוצאים דברים. ועכשיו יגאל, אני כן מצאתי איזה חוט מקשר די ברור, יש לך משיכה גם לזמר העברי. לגמרי, כן. לא רק למילה הכתובה. אני רוצה לשאול בכל זאת, מה אחרי הדמויות הקודמות משך אותך דווקא בסיפור של יגאל מוסינזון? תראו, זו כמעט שאלה, זו שאלה, לא יודע, היא פשוטה לתשובה ואולי גם מורכבת. קודם כל, זה קשור לשאלה שאמרתי לכל מי שיכולתי לדבר איתו לפני שהגעתי לפה, מי המשוגעים שיבואו לשמוע על יגאל מוסינזון? והגעתם, זאת אומרת, במובן הזה, זה גם התחושה הזאת שגדלתי עליו, כמו מחצית או רוב ילדי ישראל בשנים, בהרבה מאוד שנים, אז זה היה לי מובן מאליו שאני מחכה לספרים שחסם בה. ואחרי זה הסתבר לי שיש לי הרבה אחים ואחיות בארץ שגם הם מחכים. אני גם ידעתי את זה באופן מעשי לגמרי, כיוון שאני חיפאי במקור, ואבא שלי היה חבר אגד. וחלק מהמפעלים של חברי אגד היה, שהייתה להם ספרייה. אז הייתי יורד לבד מהשכונה שלי, מנווה שנן להדר, ומחליף ספרים. ואני זוכר את המתח הזה שאני מחפש את הספר הבא של יגאל. שכאילו, די, נו, גמרתי כבר, הוא כבר ניצח את זורקין, הוא כבר עשה כמה דברים. אז כאילו הוא חלק מהביוגרפיה שלי, ואחרי זה הרבה יותר מאוחר, זאת אומרת, זאת חוויה אחת, שהיא חוויית תשתית, שאני פוגש אותה, אלי מור כתב על זה, כל מיני אנשים כותבים שזאת החוויה שלהם, וזה מחים ואחיות שלי. הדבר הנוסף היה במשך השנים גם למדתי ועשיתי את המסלולים באקדמיה וגם תעמקתי בספרות עברית, אז פתאום הסתבר, מה שלא ידוע, באמת ממש לא ידוע, שיגאל מוסינזון היה לו חלק חשוב בספרות העברית, לא רק במה שאנחנו מכירים חסמבה וכל הדברים שהיו אחר כך, חלק חשוב, הוא היה ראשון מבין שווים, בעצם ראשון ממש בכל מה שקוראים חבורת דור הפלמ"ח,
בלקט שנקרא ילקוט הרעים, שיצא ב-43, היה אחד הביטויים הראשונים של הדור הזה, שבני הארץ שכותבים ספרות, כל הזקנים התפלאו איך הם מייצרים את זה. תוך כדי שהם מקימים את הארץ. תוך כדי שהם מקימים את הארץ, ובכלל, הם יודעים להילחם, וגם יודעים לטייל בארץ, אבל זה שגם יודעים לכתוב, זה היה גילוי גדול מאוד. יגאל היה הראשון שבהם. בקו אחד ובעצם קצת מקדים את משה שמיר ואת את כל החבורה הזאת, גם הוא הראשון שיצא להם, יצא לו ספר, אז במובן הזה גם הייתה לו חשיבות, ויש לי איזה משיכה לאנשים שהיה להם פה, כמו שהגדרת, שהם, יש להם לבנה בבניין תרבות הישראלית שלנו, וקצת נשכחו. וכאילו יש לי גם חוב של כבוד וגם אהבה וגם חוץ מזה נוסטלגיה, זה הולך טוב ביחד. הספר הזה, אני לא אדבר עליו, כי אנחנו מדברים עליו ודורית תקרא ממנו ונשיר לכבודו. אני רוצה רק להגיד דבר אחד כהמלצת קריאה, יותר מכל עבורי, הוא היה תגלית. כן. כי גם בסוף אני מאלה שהכירו את חסמבה. כן. אבל התגלית הזאת של התפקיד החשוב בתל אביב ובקיבוץ ובפלמח ובכל הקראים שנוצרים ובתיאטרון ובספרות והפולמוסים ואז פתאום אמריקה ואז הממציאנות, כן. זה פשוט, מהבחינה הזאת, זה היה פשוט לקרוא, אני קראתי אותו בסיני, בעוונותיי, פשוט ישבתי עם חיוך, ואני לא מאשים הפעם את הריף, זה היה בגלל הספר, לא ידעתי. אז אני חושב שזה דבר חשוב מאוד, ועכשיו אני רוצה להזמין לבמה עוד אורחת אהובה שלנו, את רונה קינן. בראבו. מאוד שמחה להיות כאן היום. אני לא הכרתי את יגאל אישית, ואני הכרתי אותו בעיקר, אולי רק דרך הסיפורים של רנן, ולאחרונה הסרט והספר, אני חושבת שיש משהו באמת נורא יפה במפעל הזה, וזו אפשרות להכיר יותר לעומק את האיש הבאמת באמת מיוחד ויוצא דופן הזה. אז אני רוצה לשיר שיר מקסים שנקרא "אני כל כך פוחדת". שלקוח מתוך מקזבלן, שחווה אלברשטיין שרה במקור, בהקלטה. מילים נכון? חיים חפר ולחן דובי זלצר, כן. נכון? בחלום, איני יודעת,
בדרך לנמל, כאילו הוא מוביל ולא מובן, ורק משפט אחד, משפט רוגש, משאיר בלב, משאיר בלב. תודה רבה, ורונה. בהמשך לשיר הזה, חצי שנה אחרי נפילת עידו, יגאל מתראיין לדבר השבוע, זה מרץ 74. אני רק אקדים לפני זה שיש לנו שלושה קטעים שעוסקים עידו, בבנו שנפל במלחמת יום הכיפורים, וזה מעניין לראות, פעם אחת זה מיד אחרי, פעם אחת זה בזה אמירה כללית אל האומה, ופעם אחרת זה גילוי יותר אינטימי, אז נחוש את זה מכל הכיוונים. תודה, מוטי הוא העוצר של בחירת המילים שאני קוראת לכם. איוון איוונוביץ', שלא הצליח להרוג את סבא וסבתא של עידו באוקראינה, בפוגרומים של תחילת המאה הזאת, הצליח להרוג את עידו על הרמה. אנו לומדים את השיעור המר ביהדות שרבים מדי שכחו אותו בישראל. כמה אנשים חשבו שגמרנו עם כל זה, אבל לא. בשינוי אחד, כאן אנחנו יכולים לקום ולהילחם. לי יש סיבות משלי להתאבל, אבל אינני מבין אחרים המסתובבים במראה שחורה מאז מלחמת יום הכיפורים. מעולם לא היה לנו ניצחון גדול יותר, מחדל או לא מחדל. עלינו להיות גאים בעצמנו, ובמקום זה התמלאנו ספקות לגבי עצמנו. בפי האב השקול גיבור ספרו טרנטלה, כותב יגאל, אינני מסוגל לשאת כל כך הרבה מתים מבלי לצאת מדעתי. אסור לי להרגיש עד הסוף, מפני שזה יהיה סופי שלי. אני נלחם על שפיות דעתי בארץ אוכלת יושבי הבא, ואותה שריון על נשמתי כדי לא להיאסף, קשור בבגד כפייה באמבולנס לבית המשוגעים. ושוב בריאיון לעל המשמר, ערב יום הזיכרון, 1987. אומרים כי הזמן משכך את הכאב. לצערי אין זו אמת, לפחות לא האמת שלי. עברו שנים ממלחמת יום הכיפורים, וככל שעוברים הימים, אינך חש באשמה. אני נעצת כחרב בלבך, ואתה חוזר ושואל את עצמך, היכן אתה היית כאשר נפל הילד? מדוע לא היית לצידו באותם רגעי אפלה וצלמוות? לפתע נעלם החייל, הגבר, ונשאר התינוק שהיית נושא אותו לזרועותיך בקיבוץ נען. אם הגענו כבר לצבאיות, אז הצבאיות הייתה תבואה בדור הזה, ואם עכשיו דיברנו על האסון של מלחמת יום כיפור, האסון הפרטי האישי של יגאל ושל עוד אלפי משפחות, וגם של האומה, אז יש היום היסטוריונים שרואים בעצם ממלחמת 48 ועד 73 למלחמה אחת. זה מתחיל להיות מכונה בהיסטוריוגרפיה, מלחמת 25 השנה, שיש בה מופעים, יש בה את, אנחנו התרגלנו לראות את זה כנקודות, כיפור, סיני, ששת הימים, התשה, סליחה, לא כיפור, התכוונתי לתשח, ובסוף כיפור, ואחר כך רק השלום המיוחל עם מצרים. בהיבט הזה, בספר שלך מאוד בלט לי כמובן הנושא של תשח. כאשר יגאל הוא גם שחקן פעיל, אבל הוא גם מתעד, ואולי הסיפור הכי חזק מהתקופה הזאת, ואני לא אקלקל פה לקוראים, כי אני רוצה שכולם יקחו איתם את הספר הביתה, זה הסיפור של בערבות הנגב, שאתה גם לקחת לכותרת, ולא בכדי. יגאל עדיין כמעין קצין, אני לא אגיד
לא נגיד פוליטרוק, פוליטרוק וקצין תרבות, במשלטים, בנגב עוד נלחמים, בא אליו פינקל, כי צריך גם לעשות הצגות, ומבקש הצגה על הוואי המשלטים, תוך שבועיים הוא מקבל את המחזה. אני, עכשיו, וזה מועלה על הבמה תוך כדי שהמלחמה עוד מתנהלת בקונטרוורסיה אדירה של, שוב, לא ניכנס לפרטיה כי יש הפתעות בספר, אבל זה כמובן מגיע עד הבכירים ביותר. מה עושים עם בערבות הנגב? מה עושים עם הדרמה, עם הקונפליקט שיגאל גם העצים מאוד בגלל הצרכים התיאטרליים שלו, בין אנשי וחיילי המשלט? ורציתי לשאול אותך בהיבט הזה, שם נראה לי שחדוות התחקיר שלך גם בא על סיפוקה, נכון? כי הגעת להמון חומרים שם. כן, זה היה... תראו, קודם כל, המלחמה האמיתית, המלחמה זה תשח, אבל המלחמה האמיתית זה בין הקאמרי לבימה באותה תקופה. כי כשפינקל מגיע לתת הרצאה בקרב הלוחמים בקו, נקרא לזה פלוג'ה, פחות או יותר, אז ויגלו הקצין תרבות, הגדודי, אז יגל מנסה לדחוף לו איזה מחזה תנ"כי שהוא כתב. פינקל אומר, לא, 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 זה לא זה, אני רוצה שאתה יודע, בקאמרי, שהחתרן והבועט דאז להבימה, התיאטרון הלאומי, רץ אז, הוא הלך בשדות, שזה היה שלגר מטורף, ופינקל אומר לו, תשמע, תנ"ך תנ"ך, אבל אני צריך איזה משהו, אם אתה יכול לכתוב משהו שכאן ניתן לנו תשובה ישראלית, צעירה, ובאמת תוך שבועיים, לא בתור מליצה, הוא כותב את, בערבות הנגב. ואני חושב שמה שהיה מעניין לראות במסע בעקבות הסיפור הזה, זה שקודם כל, בערבות הנגב כשלעצמו הוא חשוב, הוא חשוב בעצם העובדה שהתרחשה סביבו סצנה שלמה, תוך כדי המלחמה, של בעד ונגד, הוא נגע בעצב מאוד רגיש של התקופה, וזה השאלה של פינוי יישובים. זה בעצם עומד במוקד, זה עטוף ברומנטיקה, והוא גם תמיד אמר להגנתו בכל מחזה פרובוקטיבי שהוא כתב, הוא אומר, תשמעו, אני דרמה, אני מעצים את הדרמה, זה חוקי הדרמה, ככה זה צריך להיות, אבל כאן הדרמה הייתה גם, וגם בזה הוא היה אומן גדול, הייתה בבחירת הסוגיה, הסוגיה של נטישת יישובים, או פינוי יישובים, או הליכה לשבי. במלחמת העצמאות זאת נקודה כואבת, יש את כל הרפרטואר של האפשרויות השונות. את כל הספקטרום, בדיוק. ממש, מגוש עציון, והולכים לשבי ונלחמים עד הכדור האחרון, ונוטשים רגע לפני, ושולחים רק את הילדים. אני, רפרטואר שלהם, ממשמר ירדן, עובר לגוש עציון, ניצנים, ומה שאתם רוצים. כל דבר כזה הוא סוגיה מאוד גדולה, ובערבות הנגב, יגאל אפילו לא יתאמץ להסתיר שהוא מדבר על מה שהוא מכיר מקרוב, וזה הקרב על נגבה. טוב, אז אתה חושף הכל. אני ניסיתי אני עובד בשיווק. ואני סתם נסחף אחרי הסיפורים של עצמי. אוקיי. לא, כן, אז זה נגבה, אחד לאחד. אחד לאחד, עם ההגזמות שלו. כן, עם העצמה. ובאמת, כפי שתקראו בספר, כי אורי עושה פה קידומים, אז ההתרחשות קרתה על הבמה, היא קרתה באולם, היא קרתה מחוץ לתיאטרון בהפגנות, היא קרתה בישיבות שמגיעות עד עוד מעלתו בן גוריון, זאת אומרת, זה ממש אקשן שלם שכולו חשוב לתרבות הישראלית. וכל מה שצריך לקרוא, עמוד 182 עד 183. אתה מוכן? אנחנו חוזרים לרמי עם אלדורדו. שזה כמובן מחזה חשוב של יגאל מוסנזון, שהפך להיות לסרט. משם השיר. ריח תחה ועצות, פעמון עולם חצות, בין צריח ומנזר, שוב הלילה חזר. שוב קורצים הפנסים, שוב סוגרים את התריסים, מול מסגד המואזין, שוב הבריק עסקים. שחף בנמל צרח, תל אביב קרובה כל כך, שלל אורות מהבבים, מהם יותר קרובים הכוכבים, כאן הוא שטח ההפקר,
כאן הכל סביבך סוגר, היוצא תמיד חוזר, זה לא פייר, זה לא פייר. כאן יש תעריף לכל, רק החלומות בזול, בפינות החבויות, בפינות מעשנים אשליות. שחף בנמל צרה, תל אביב קרובה כל כך, שלל אורות מהבהבים, אך מהם יותר קרובים הכוכבים. כאן הוא שטח ההפקר, כאן הכל סביבך סוגר, היוצא תמיד חוזר, זה לא פייר, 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 זה לא פייר. שני הנושאים האחרונים, ילדים ואהבה. מכתב שכותב מוסינזון למיכה, בנה של אשתו אסתר, אותו הוא גידל מגיל צעיר. מכתב מ-1955. מתוך כל מיני סיבות, לא ניסינו מעולם לחדור זה אל נשמת זה. אני מניח כי זו בעיקר אשמתי. אולם זו אשמתי גם ביחס לשאר הילדים. קשה כפי הנראה ליצור עולמות, סיפורים ומחזות, ולחיות באופן ממשי גם בעולם הסובב אותך. האפשרות של ריכוז גדול בעולמות אחרים תומן בחובו כפי הנראה את האפשרות להתעלם מן הסביבה הקרובה. אתה יודע את אהבתי אליך, אף אם אהבה זו אותה שריון כביכול, ואיננה נוטה להתפרץ בגינוני חן רגשניים. אני רואה כל מקרה המתרחש בגבולות כמשהו הקורה לך אישית, ואם לומר את האמת, הריני חרד לשלומך. שלך באהבה, יגאל. הוא נמצא אז באמריקה, ומיכה לקראת מבצע סיני. בריאיון למעריב מ-1978. ייתכן שצריך להפוך את הסדר. להינשא בגיל מבוגר, כאשר האדם בשל, מכיר את העולם ומוכן להשתתף בעיצוב בניו מתוך שמחת היצירה והנתינה, ללא בקשת תמורה, ללא קבלה מיידית של יחס. אתה עושה ילד, נותן לו ואוהב אותו, ולא דורש ממנו לפרוע את השטר. בגילי אני יכול להרשות לעצמי לראות את ההורות בצורה פילוסופית. הילד לא נוצר לשעשע את ההורה, אלא כדי להיות הוא עצמו. כאן זה כבר ברור שמדובר על רנן וגילי, כן, זה... ככה גם אם הם יצאו. פילוסופית. הנה, הגענו לאהבה. יגאל לחנה, מרץ 68. הם הביאו המון פתקים אחד שני, וחנה נתנה לי לקרוא כמה מהם שלא יכולתי להתאפק ולצטט אותם בספר. ומה שאוכל אותי כל המפגש הזה והקריאה זה שמה נעשה בעתיד, כי פעם היו מכתבים ויומנים ותרשומות, ומה תעשה בעוד 20 שנה? תבקש את הוואטסאפים? ומה יהיה כתוב שם? כן, בדיוק. בקרוב נתראה, ושוב נהיה נשמה מול נשמה. בעוד שבועיים נהיה ביחד. לחזור על זה מיליון ורבע פעם. מחבק את כולך, כולל הריסים, ואוכל את השפה העליונה שלך. אוהב אותך, פינוקיו. חנה משיבה ליגאל במרץ 68. נהדר שלי אחד, כמה טוב לי. גם אתה יפה לי פתאום. איזה זקן נהדר. איזה. רק עכשיו הבעיה, בטח שזה דוקר. אני מקווה רק שאתה לא עושה עיניים עם זר הדפנה הזה לכל החתיכות שם. בטח אתה מפיל חללים, יא חביבי.
ואחרון חביב, יגאל משאיר פתק על השולחן במטבח. מצקולה? מוצקלה. מוצקלה החמודה והחיננית והחיובית שלי. אני ניגש לשחק שח. חמודי, תלפני אליי כאשר תחזרי. ואני אגמור משחק וארוץ לזרועותייך. שלושה סימני קריאה. זה השח, על העטיפה. תודה דורית. אנחנו מחזירים אלינו את רונה לסיבוב שני. כשראיתי איזה שיר יפהפה, רונה מתעתדת לשיר, אז למרות שכולנו מאוד אוהבים אותו, אז שאלתי בעדינות, למה? אנחנו לא ביום השואה ולא ביום הזיכרון, זה שיר שנורא נוחס למעמדים האלה. אנחנו בסך הכל חוגגים את חייו ופועלו של יגאל ואוהביו. ואז שמחתי לשמוע שזה היה השיר האהוב ביותר על יגאל מוסינזון. אז אנחנו נשמע את רונה בהליכה לקיסריה. אני מזכיר שהמילים הם של חנה סנש, אבל לא פחות חשוב הלחן של דוד זהבי, אהובנו, הקיבוצניק מינן, קיבוץ שיגאל בעצמו היה בו וכיכב גם בספר שלם שהקדשת לו. Thank you.
ואנחנו נשלח אתכם הביתה עם הכי טוב שיש, עמוס תמם. אהבו. המצב רוח הכי טוב שיש. אני חייב לספר, יוצא לי לספר את זה באופן אישי, אבל אף פעם לא ספרתי את זה בציבור, שאני את הקריירה שלי בקאמרי ואת קזבלנה אני חייב לחנה. כן, ו... בהחלט, גם בתמלוגים. אבל, לא, אבל אתה יודע, כשעשינו אודישנים לתפקיד של קזבלן, והאודישנים ערכו כמה חודשים, וכל פעם קראו לי, והייתי שחקן צעיר, ובאודישן האחרון, חנה הייתה, ודובי זלצר היה, והיו רבים וטובים, היו המון אנשים בקפה תיאטרון, וכשנגמר האודישן, היה עוד מישהו מולי, והוא היה זמר מעולה באמת, וגם שחקן מצוין, וכשנגמר האודישן, טסתי בדיוק לניו יורק עם סרוגים, ואמרו לי שלא קיבלתי את התפקיד. שאני לא אעשה את קזבלן. ומאוד התאכזבתי, ממש התאכזבתי, ופתאום צלצלו ואמרו, כן, אתה כן עושה. הסוכן שלי אמר, אנחנו כבר במסע ומתן וזה. כשחזרתי, אז ציפור קטנה לחשה לי שלחנה היה זכות וטו, רק על תפקיד קזבלן, והיא ישבה שם באודישן, ושימו לב מה היא אמרה, למה היא החליטה שכדאי שזה יהיה אני, היא אמרה, אני לא יודע אם אני מצטט במדויק, אבל היא אמרה משהו כמו, השני צפלון, ותסתכלו על ההוא, הוא מקרר. וכשאני רוצה מישהו שכשהוא יסתובב בקסבה, אני רוצה להאמין שהאנשים בקסבה פוחדים ממנו. אני רוצה את המקרר, אני לא רוצה את הצפלון. אז מזל שרצתי במגרש כדורגל, מזל שאני רואה בחדר כושר. כן, כן. תודה, חנה. אני מאוד אוהב אותך. אוקיי. טוב, נשארתי המון זמן. עוד קצת כפיים. אני לא אשאיר כזה יפה, אז תתחיל בהתחלה. בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח כולם אומרים איזה קלון עובר בסמטאות עושים שלום מכל חלון כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי תמיד למי יש יותר כבוד וכשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה המפקד היה אומר אתה ראשון יא קזה כולם יודעים שקזבלן ראשון תמיד לצעות ומאחור הם צעקו כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי תמיד למי יש יותר כבוד אחד הולך עם בחורה ביפו בין ארבעים אם רק יצא אצלי תהיה ישר בין הידיים אך לא אפריע לבחור שלא יתחיל לראות כי זה אצלי פשוט מציב לי יש כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי תמיד למי יש יותר כבוד כבוד, אה? למי פה יש כבוד? הלו, בשביל כבוד צריך לעבוד אבל אצלנו כל בת הלב פתאום נצבט ולה כאילו לא אכפת רוצה, בטח שרוצה אבל פחדת אם בשיקור לאיזה בר אני אותו מגיע הוא אף אצלי מהשעון ישר עד של בריאה אבל אחר כך הוא חוזר עמוס תמם. בבו. רמי הראל. רונה קינן. דורית רביניאן. משפחת מוסינזון הנהדרת. מוטי זעירה שלנו. תודה רבה. תודה רבה.